אבל אנחנו מנסים לאחד את כולם, וגם לנגן ובסגנון מזרחי וגם שירים עממיים. ועכשיו מיכל שעוד מעט יופיע בתל אביב בתחרות, היא תנגן עכשיו יצירה מאת באך בסגנון של ג'אז. אז באמת ברוכים הבאים למינהל קהילתי נווה יעקב, אנחנו מאוד שמחים לארח אתכם, ודברי ברכה בברכה הרב אלי יעקבי, היושב ראש. אחד הדברים המיוחדים שקורים פה בשכונה זה הריבוי הטבעי, איך שנקרא היום. יש לנו מעל 1,000 לידות בשנה בשכונת נווה יעקב, יש לנו משמעות בכל תחום, אם במבנה חינוך, אם בתחבורה ציבורית, אם בבתי כנסת, אם בגני ילדים, בכל דבר, וכמובן בהרחבות דיור, בכל דבר אפשרי, יש לזה המון משמעות, והמינהל שם את זה כאחד הדברים. 24. אנחנו, כמו שאמרתי, שמחים מאוד שבאת לבקר אותנו, ואני מאמין שאחרי שתראה את כל הפעילויות, אז ניכנס גם כן ללבך, ובעזרת השם נזכה לסיוע גדול בעניין. נווה יעקב מאז 1924, זאת שכונה שעד מאורעות תרפ"ט חיו פה כ100 משפחות שבעצם התפרנסו מבקר וחלב לאספקה לעיר ירושלים. עם מאורעות תרפ"ט בעצם הם היו חשופים לפרעות של הערבים וגרעין גדול עזב, ובשנת 48' עם מלחמת השחרור פינו אותם ובעצם התחילו לבנות פה את הבסיס הצבאי שעד היום נמצא פה בפיקוד מרכז, שממש מהווה פה אטרקציה גדולה לילדים, נוחתים פה מסוקים והליקופטרים, ויש ויכוחים אם הליקופטר זה מסוק, וזה חי ובועט שם הבסיס. ובשנת 1970 היא נבנית כשכונת הבת הצפונית ביותר של ירושלים. היא נבנית דווקא כשכונה איכותית, אבל בשנות ה-90 וה-2000 היא נהייתה מוקד כמוקד קליטה לעולים, גם מעולי אתיופיה וגם עולי רוסיה, ואז זה מוביל בעצם להידרדרות קצת כלכלית של השכונה, ואז נהיה קצת בעיות כלכליות ובעיות אדמיתיות לשכונה. בשנת 2005 צעירייך ירושלים, אתם בטח תמאים מה זה צעירייך ירושלים, בדרך כלל קוראים לזה התחרדות, אז אנחנו לא קוראים לזה התחרדות, אנחנו קוראים לזה צעירייך ירושלים. זה צעירים ירושלמים שרוצים בעצם מתעקשים להמשיך לחיות בירושלים במחירים שפויים, היום אני כבר לא יודעת אם זה כל כך מחיר שפוי. סתם ככה לאנקדוטה, לפני 10 שנים, מישהו רוצה להגיד לי כמה בערך עלתה פה דירת 4 חדרים, סתם קטע כלכלי, באזור 400,000 שקל. היום כמה היא עולה? 1,400,000. זה טמבלים שלא השקענו בדירות, אבל זהו. זה פחות או יותר בעצם השכונה והרקע שלה. זאת אומרת שהשכונה היא שכונה צעירה במיוחד, ו45% מתושבי השכונה הם בגילאי העבודה, מגיל 18 עד 60. לסבר ככה את האוזן, בשנת 2013 נולדו פה 884 תינוקות. בשנת 2014 זה למעלה מ-1,300. אז רק להבין כאילו כמה... אנחנו עדיין מפחדים לבדוק. כשכונה זה באמת שימור הסובלנות. אנחנו שמים את זה כדגל בכל מקום. אני חושבת שאלו כל השכונות בירושלים היו עוברות את השינויים, גם השינויים הדמוגרפיים וגם השינויים הפיזיים, בנייה של רכבת קלה, פקקים שהולכים פה, הכל בשקט, הכל בשלווה, בלי תאונות, בלי צעקות, בלי הפגנות. השינויים הדמוגרפיים שאני חושבת שהוותיקים והעולים וכל העדות והמגזרים באמת זה משהו יוצא דופן.
בשעת חירום יש לנו פה מטה שמוקם, שהארגונים שותפים בהתנדבות, וככה הרכזים מתפעלים את המטה יחד עם הארגונים. ובגלל שזו שכונה פריפריאלית, רואים את המשמעות העיקרית של הארגונים בזה שהם נמצאים כאן, והם אלו שיכולים להנגיש את השירות. יש לנו פה את תוכנית נאמני שכונה, שזה נציגים בתוך הבניינים שהם מסייעים לקשישים בבניינים בשעת חירום, מכינים אוכל חם. יש לנו הרבה ילדים וילדים צעירים. אם 55% מבתי האב בשכונה הם חרדים, יש לנו ילדים, 80% בבתי הספר, 90% בגנים, וכמו שדסי הזכירה, כמעט 100% בילודה. מסוכן. יפה. אבל היה כדאי לכם שיכריזו. לא, אנחנו לא יכולים, אנחנו משתתקים. אתה לא יכול לעשות את זה להורים. יש לנו 1.5 מיליון שבפיס, שבפסטף לנו. עכשיו ציפורון פיין מגיע מחר. מגיע מחר? אתה מכיר את תשמע, אני מתייבטת. אמרתי לו שיעשה תיעדוף שונה. כי בשביל זה בעצם, לכאן מספיק באזור ה-500-600, והשאר זה בעצם לבריכה. בבריכה מה שעשינו, פשוט גזרנו. בוא תהיה ככה. זה בעצם החדר כושר החדש שנפתח לפני שבוע. יפה מאוד. חבל על הזמן, כן. אז תראה, עשינו... עכשיו זה גם נשים וגם גברים או שזה של אנשים? זה של אנשים, זה של אנשים, של הגברים הוא מאוד מיושן, למטה, מאוד מאוד מיושן. מאוד מיושן. מאוד, מזעזע. עכשיו קורה לפעמים שמחר מגיע, הוא מטפל גם בזה או רק באולם? באולם ובבריכה. על כל, אבל נראה לו את כל הקומפלקס. לא, אבל אתם צריכים את כל הקומפלקס. נראה לו את הכל, ברור. אתה מבין, ניסינו לעשות באמת. מה עם הסגנים? לא, על זה הדיבור, גם מבחינה כלכלית, אנחנו לא יכולים לחזור. אני פה הולכת על אותו מקום. הנה, אתה רואה, ניסינו, הכל עם בלוגוים, ניסינו המון בכלום כסף, הוא נעים פה, אבל אין לנו בקרת כניסה, שזה משהו מינימלי. בקרת מה? כניסה. אין לנו לוקר שבעצם... אז כל אחד שבא יכול להיכנס? אז אנחנו כל הזמן עושים בקרה ובודקים ונאבקים על זה. והתפקיד שלה בעצם לבדוק שהיא מנויה, ואז היא רצה לבדוק. כי זה עולה דברים כסף, כי באמת להביא 180 שלום. פשוט יש לי רשימה של נשים, של דתיות, שהן משגעות לי את השכל, למה אין פה טלוויזיה, משעמם לנו, אנחנו... אין לנו כסף, עוגן כלכלי, בסדר. לא, שתיים אפילו, לא צריך... תאמיני לי, מי שיש לו זמן להסתכל טלוויזיה, הוא לא יכול לרוץ. יש אפשרות, תוך כדי לראות... נו, תסתכל. בנינו פיגום בתוך המים, נהייתי גם מהנדסת. פשוט גזרנו עם מספריים את הכל. אנחנו עושים פה ניהול סיכונים מטורף. מה זה גם? שיבואו, יחליף. שלחו אותך עכשיו להגיד את זה. סתם. עיקר הציבור שלנו זה הציבור הכללי, אבל השורה התחתונה היא שמגיעים לכל הציבורים. יש לנו את כל הפעילות שהיהדות היא דורשת במהלך השנה. אם זה יום בתפילין, כל יום בתחנות משטרה, מרכז המסחרי, מבצע מזוזה, תחת המשפחה וכל מה שצריך. כיום יש 15 חבר'ה, התחלנו בבן אדם אחד בצוק איתן, זה בני נוער שמגיעים כל שבוע, יוצאים לאסוף מוצרי מזון, מניחים את זה בדלת, הם מאתרים את המשפחה, מניחים את זה בדלת במתן בסתר. המקום הוא שאם בזמנו, אני בכל אופן, כשהייתי ילדים, היינו דופקים בדלת, בורחים לשכן בשביל להציק לו. אז היום אנחנו מגיעים, מניחים את המוצר על אותו בסיס, רק בעשייה של חסד. אוקיי, אז אני מבקש ממך לעזור לנו מול העירייה, או בעירייה, או במשרדי ממשלה, להוציא איזשהו תורם שיכול לבנות את המרכז הזה. זו תוכנית שבעצם זוגות צעירים עוזרים, מאמצים איזשהו קשיש מהבניין ומסייעים לו ותומכים בו, מאמצים אותו, מגיעים לבקר, אומרים שלום, רואים שהכל בסדר. התוכנית הזאת בעצם התחילה מלפני שנתיים, כשבחג החנוכה אחד התושבים, הזוגות הצעירים, שמו לב שאחד הקשישים שגר בבניין שלהם לא מדליק נרות חנוכה במשך יומיים, ולאחר 3 ימים הם פרצו לבית וראו שבעצם הבן אדם נפטר. זה דבר שמאוד עורר את השכונה, במיוחד את האזור שלהם, אבל הרבה מאוד תושבים מתוך השכונה נרתמו לעניין ואימצו קשישים. זה לא דורש הרבה מהשכנים, זה לא דורש הרבה מהזוגות הצעירים, קצת שזה נותן המון לקשישים. בעיניי זו עוד נקודה משמעותית, שזה לא תמיד ברור מאליו שהעבודה בין הרווחה לבין המנהל הוא כפי שהוא נעשה פה בשכונה,
זה ככה עוד נקודה לציון, ככה לשפו למנהל וגם לרווחה. מתרשם באמת מאוד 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 לטובה, אני לא תיארתי לעצמי שזה ככה מנהל בג'נרי יעקב. ממש לא תיארתי לעצמי. הפעילות שאתם מציגים היא פעילות יפה, פעילות מלאה, פעילות ענפה. אני כבר היום לאחר שביקרתי כבר שליש מהמנהלים הקהילתיים בירושלים, אז אני יכול לומר לכם שאתם בהחלט יכולים להתגאות במה שאתם עושים. בהחלט, אני אומר לכם. אבל מה שמיוחד פה זה מודל החיים המשותפים שלכם בין כל האוכלוסיות. זה מה שיפה פה. מעבר לפעילות המיוחדת שלכם, גם זה שיש פה חרדים, יש פה עולים, יש פה חילוניים, יש פה מבוגרים, יש פה עולים חדשים. אני לא חושב שיש עוד שכונה כזאת בירושלים. ובטח לא שכונה שחיה בכזה שלום בין כולם. ואני חושב שצריך ללמוד איך אתם מנהלים את זה. עיריית ירושלים צריכה ללמוד איך אתם מנהלים את זה. משום שאני, בין התפקידים שלי כמחזיק תיק המנהל הקהילתי, אני גם אמור לנסות לעשות שלום במנהלים שיש בהם אוכלוסיות מעורבות קוראים לזה, כלומר גם חרדים וגם חילונים. הייתי מציע לכולם לבוא לפה ללמוד איך עושים את זה ביחד. גבי, שלום לך. שלום, ערב טוב. אנחנו יכולים להציג אותך בכמה תפקידים, גם כיו"ר של לפני 19 שנה, גם נשיא הנהלה במנהל הקהילתי, גם חבר סיעה. בכנסת יועץ ליושב ראש מרכז הליכוד. אני חבר במועצת הגמלאים של מועצת העיר. לפני שנתיים, אם אני טועה, היו בחירות, נכון? הבחירות האלה, מה שקרה זה שהשכונה התחרדה. הגיעו חבר'ה צעירים, חרדים, משפחות עם ילדים, והשכונה התחילה לתפוס צביון דתי. ולקראת הבחירות הייתה תנועה מאוד מאוד ערה של החרדים בתהליך ההצבעה, והתוצאה הייתה, איך אומרים, זה ממש שיקף את המציאות. היו הרבה חרדים שבאו להצביע, והתוצאות היו שנכנסו הרבה יותר חרדים ממה שהיו בתוך ההנהלה הקודמת. זאת אומרת, הם דחקו את חברי ההנהלה שהיו, ובמקומם נכנסו חברי ההנהלה חרדים. אלה שהגישו את המועמדות להנהלה, הם בסך הכל לא מזלזל, אבל הם תושבים והם לא אנשים עם ניסיון איך לנהל שכונה. אכן נתנו לך איזשהו קרדיט מאוד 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 חזקה בנושא הזה של אתה עוגן בהנהלה. ביקור של משה ליאון פה במנהל. אוקיי, אז בוא אני אספר לך את הסיפור. הרי משה ליאון כשהתמודד לעירייה, הוא התמודד מול ניר ברקת על ראשות העיר. ניר ברקת בבחירות ניצח והוא לקח את ראשות העיר. ככה שמשה ליאון היה נחשב יריב פוליטי לניר ברקת. עכשיו אני הבנתי שחל איזשהו מפנה ומשה ליאון חבר לניר ברקת, במקום להיות חבר אופוזיציה הוא נכנס לקואליציה, וראש העיר נתן לו את תיק המנהלים הקהילתיים. אז בשל העובדה שמשה ליאון קיבל את תיק המנהלים, אז הוא מסייר במנהלים ובודק ושואל ומרחח מה קורה, מה לא קורה, כדי לבדוק בכלל מה קורה במנהלים הקהילתיים. בין היתר הוא היה גם אצלנו בנווה יעקב, ואני בטוח שהוא מאוד התרשם מהעבודה ומהפעילות ומהעשייה ומהאכפתיות ממה שנעשה בתוך נווה יעקב. ואני חושב שהמנהל הקהילתי בנווה יעקב הוא דוגמה למנהלים אחרים איך צריכים להתנהל החיים של הקהילה החרדית מול הקהילה שהיא לא חרדית, וגם חיים בשלום בלי שום בעיות. אתה כיושב ראש לשעבר, איפה אתה חושב היום צריך פיתוח מבחינה כללית וכלכלית גם, כן? פה בשכונה, מחוץ לקופסה שזה נקרא חרדים. אני עובד
משנת 1978 בפעילות התנדבותית בעניינים חברתיים, ועבדתי עם לא פחות ולא יותר 4 ראשי ערים. התחלתי עם טדי קולק, המשכתי עם אהוד אולמרט 2 קדנציות, ואחר כך אורי לופוליאנסקי, והיום ניר ברקת, וברוך השם כל הראשי הערים ערים למודעות ולצורך שיש בשכונה. אם זה טדי קולק בזמנו תרם לנו את מרכז הספורט ואת מגרשי הטניס, וחגגנו את פתיחת מרכז הספורט ומגרשי הטניס ובריכת השחייה עם טדי קולק ביחד ועם התורמים ביחד, וזה היה תענוג. היום אנחנו רואים את התוצאות, עד כמה זה חיוני וכמה זה חשוב גם לשכנים שלנו, לפסגת זאב, שהם משתמשים בבריכת השחייה שלנו ובמרכז הספורט שלנו. היום השכונה עוברת תהליך של שינוי כל התשתיות. כל התשתיות זה אומר שכל מערכת החשמל תהיה קבורה מתחת לאדמה. בזק מתחת לאדמה. הביוב והמים, הכל יהיה רק מתחת לאדמה, וזאת בעקבות העבודה שהרכבת הולכת להיכנס לנווה יעקב, ואנחנו רואים איך העבודות מתקדמות ואיך שינוי התשתיות בנווה יעקב נעשה, ואני מאמין שבעתיד, בעזרת השם, נראה את הרכבת נכנסת לנווה יעקב, וזה ישרת את הקהילה שנמצאת בשכונה. ביתר קלות יכולים להגיע למרכז העיר ולמחנה יהודה ולתחנה מרכזית, וכמובן יהיו עוד שלבים להאריך את פסי הרכבת לעוד שכונות נוספות. המרכז המסחרי. יש איזושהי עמימות בנושא הזה מצד הסוחרים בתוך המרכז המסחרי. שהם לא יודעים איפה הם נמצאים. או שאומרים להם שהם בונים, אומרים להם לא בונים, יבנו, לא יבנו. הם ממש לא יודעים כלום. וזה מאוד מאוד מתסכל אותם. איך אתה כיושב ראש לשעבר רואה את זה? כי סך הכל זה בדמך הנושא הזה. ואני יודע שאפילו שהמגזר החרדי התנגד להכנסת הרכבת הקלה פה בנווה יעקב, אתה אחד היחידים שדחפו את הנושא הזה מאוד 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 חזק. איך אתה רואה את זה היום? לפני הבחירות שהיו ולפני שהשכונה התחרדה, החלטתי להעלות את זה לסדר יום, את העניין של כניסת הרכבת, ואנחנו מברכים על כך. איפה אתה חושב, מפריע לך, כל הנושא הזה של לקחת קרדיט על העשייה שאתם עשיתם, ורוכבים על זה הצד החרדי. באמת, בוא תסביר לנו, באמת, האם זה מפריע בכלל, ואם לא מפריע, איפה אתה יכול לתת גם הפוך על הפוך, קרדיט להם בשום שלב. אני מסכים איתך. בתחילת דבריי אמרתי שכשהחרדים נכנסו לשכונה הם קיבלו שכונה על מגש, וזה אחת הסיבות שבדיוק עכשיו אתה מכניס אותי לזה. אנחנו לא מחפשים תפיחות על השכם, ואנחנו לא מחפשים, כמו שאומרים, הכרת תודה ממישהו. אנחנו נבחרנו מהתושבים כדי לייצג אותם, וכדי לייצג אותם אנחנו עושים את מה שהרוב רוצה. והרוב אומר שהרכבת היא תהיה טובה לשכונה, וטוב שהרכבת נכנסת לשכונה. אבל אני מסביר שוב פעם, כשהחרדים נכנסו הייתה כבר החלטה בהנהלה שהרכבת אכן תיכנס. לכן כל מכתבי ההתנגדויות שלהם וכל אלה שהתנגדו לרכבת, זה לא יעזור. אנחנו רואים את העבודות שיצאו, הרכבת יצאה לדרך, כמו שאומרים, העבודות מתבצעות, ובעזרת השם עוד שנתיים אני מאמין, הרכבת כבר תיכנס לנווה יעקב. אבל לגבי העניין הזה שאתה אומר קרדיט, מה קרדיט? כשאנחנו קיבלנו, כשאני אומר אנחנו, אני מתכוון, אני כיושב ראש עם ההנהלה שלי ביחד. אנחנו קיבלנו שכונה עם דימוי מאוד שלילי, ואנחנו מאוד מאוד נלחמנו קשה כדי לשנות את הדימוי. להרוס זה קל, אבל לבנות זה קשה. ועשו לנו עוול בדימוי הזה שנתנו לנווה יעקב. כי שכונת נווה יעקב היא שכונה שקולטת עולים, היא קולטת עלייה, ולכן יש בתוך השכונה, אז בזמנו עלו
הגרוזינים והבוכרים והאתיופים, ואת כולם קיבלנו בברכה ובכיף, והשתלבו יפה מאוד באוכלוסייה, אין ספק. אבל אני מברך על כך שהגיע עכשיו כוח צעיר, חרדי, לשכונה, מכיוון שזה יכול להחיות את השכונה מחדש. אל תשכח שהשכונה הזאת משנת 73 עד היום זה 41 שנה, 42 שנה, קרוב ל-42 שנה, ושכונה מאוד ותיקה עם אוכלוסייה מבוגרת. אף אחד לא ישקיע בתשתיות, אף אחד לא ישקיע בשינוי, ואף אחד לא ישים כסף כדי לטפח אישה זקנה ולעשות אותה צעירה. זה לא יהיה. לכן, העירייה עם הפנים להשקעה בשכונות הצעירות. גם כך נאמר לי לפני שהחרדים הגיעו. לכן אני מברך על כך שהחרדים הגיעו לנווה יעקב עם כוח צעיר שאפשר לעבוד איתו ואפשר להחיות את השכונה. הכל, עכשיו זה מזכיר לי בדיוק את ההתחלה שלי ושלך, איך נכנסנו לנווה יעקב בשנת 73 עם ילד אחד או שניים, ואנחנו עכשיו ברוך השם כבר סבא לנכדים. אז לכן אומרים שעם הזמן כמובן השכונה הולכת ומתבגרת וגם אנחנו מתבגרים, לכן הכוח הצעיר הזה שהגיע צריך לעבוד איתו בשיתוף פעולה ולשבת איתו וללמד אותו איך צריכה להתנהל שכונה. אני נכנס, הפרויקט הזה של תמ"א 38 בשכונה, כן? היה משתנה כל הנושא הזה של המבנים. האם בכלל, התקיים בכלל הנושא הזה בכלל? התמ"א 38 היא התחילה גם בנווה יעקב, ופנו כבר למספר תושבים, וכנראה שיש בעיה עם העניין הזה של העבודות, מכיוון שהעבודות מצריכות גם פינוי של האנשים. באיזשהו מקום בינתיים זה נפל בין הכיסאות. אני יושב בוועדה פיזית, והחבר טוב שלי גם מתכנן הפיזי, שגם ממנו אני יכול לדלות פרטים איפה זה עומד. לפי מה שאני שמעתי, אני יודע שהייתה בעיה לפנות את הדיירים, לכן באיזשהו מקום זה בינתיים בין הכיסאות, אנחנו לא ירדנו מזה, כי זה מאוד חשוב לחזק את הבתים הישנים ברעידות אדמה. לא סתם עושים את זה, זה חשוב, אין כמוהו. אני עמדתי חד וחלק, אמרתי, לא יקום ולא יהיה שיבנה שם בצומת, איפה שהיה פעם מחנה נווה יעקב, בית ספר תיכון לערבים. ירד בסדר יום. הביטחון בנווה יעקב, אם התושבים היום מרגישים ביטחון בנווה יעקב, זה לא בא ככה מאליו. זה בא כתוצאה מעבודה מאומצת של תחנת המשטרה שנמצאת בנווה יעקב, של אותו רבק של השכונה, של אותו קצין ביטחון שממונה על הביטחון מסביב, של היס"מים שמסתובבים פה ושל משמר הגבול ושל החיילים ושל כל המאבטחים שדואגים לביטחון התושבים בנווה יעקב. נתברכנו בכך שיש לנו תחנת משטרה, כן? אנחנו רואים את המצב הביטחוני בכלל בכל מקום. נכון שגם פה חלילה יכול לקרות, אף אחד לא מחוסן, אבל חשוב מאוד הביטחון, ואין לערער על העניין של הביטחון. לכן אנחנו יושבים בוועדת ביטחון, מזמינים את האנשים, מקבלים דיווחים, שומעים במפקד התחנה על העבודה שנעשית, מה קורה, מה לא קורה. יש לנו בדחת אל-בריד, בתחנה סופית של קו 25, חומה שבנויה לגובה של 9 מטר שמפרידה בינינו לבין דחת אל-בריד, וברוך השם, הביטחון בנווה יעקב הוא בסדר גמור. אני לא זוקף את זה רק לזכותי כיושב ראש ועדת הביטחון. כמו שאמרתי, כל אנשי הביטחון עוסקים בתחום, וזה מאוד חשוב להיות עם אצבע על הדופק. אבל האם המבנים הקיימים, שזה הקלאב האוס והמועדון הנוער לקידום נוער וכל המבנים שמסביב, האם אין שום לטישת עין לגבי החרדים שיקחו את זה? אני לא חושב שיקחו את זה, כי זה גם משרת אותם. דרך אגב, הרכז שלהם של קידום נוער הוא חבר הנהלה חרדי בתוך ההנהלה. האם משה ליאור, שהוא אומר, אני הולך להוריד את כל הגנים הפרטיים, האם יש בשר או איזושהי אמירה שאכן האמירה הזאת תהיה מעשית
בכלל. האם זה אפשרי בכלל? אני חושב שלי, זה בלתי אפשרי. משה ליאון יכול להוריד את הגני ילדים הפרטיים רק כשיבנו מעונות יום במקום. אי אפשר לבוא ולהוריד גן מבית פרטי כשאתה יודע שאין להם איפה לשים את הילדים. כדי להקל עליהם אנחנו הורדנו את הסופר גן שלנו שהתושבים בנו אותו במו ידיהם והוא כל כך יקר לתושבים הוותיקים בנווה יעקב כי כל הסופר גן הזה נבנה על ידי התושבים. נכון? אתה עד לכך, נכון? יופי. הסכמנו להוריד אותו ולפנות אותו לטובת מעון יום. יש תוכניות לשדרג את המרכז. יש תוכנית לשדרג את המרכז, יש תוכנית להחליף גם את הרצפה, לעשות את המרכז יפה. ואני אומר לך, המרכז שלנו הוא מאוד יפה, כי אם אתה שמת לב שהוא מבודד כאילו, הוא לא שייך בכלל, לא לתחבורה, לא לכביש, לא לבתים, לא כלום. הוא נמצא כזה במקום לבד, כך שאם הוא יעבור קצת שדרוג וקצת לטפח אותו ועניינים וזה, הוא ייראה מרכז מצוין. אבל אנחנו באנו בהצעה, בזמנו הבאתי את מהנדס העיר לשכונה, והוא נתן את האוקיי, להרחיב את החנויות עד הקשתות. בנינו לוועד המרכז ואמרנו, חבר'ה, קחו יזם, בבקשה. אנחנו אומרים לכם, יש אור ירוק, יש הסכמה של העירייה, של מהנדס העיר, תרחיבו עד הקשתות. לא לקחו יזם, אבל צריך לקחת יזם. אדוני, המרכז המסחרי, כל בעל עסק זה הבית שלו. חד וחלק, זה הבית שלך, תטפח אותו. גם הניקיון, גם הטיפוח הסביבתי, הכל, זה הבית שלך, זה החנות שלך, זה העסק שלך, תטפח, תנקה. לכן התשובה צריכה להיות מצד הסוחרים, לא מצד המינהל. אני רוצה לציין את העובדה שאנחנו פעילים כבר כל כך הרבה שנים במינהל הקהילתי, כחברי הנהלה ותיקים, כתושבים ותיקים שאכפת לנו, כן? שיבינו שכל מה שנעשה פה בשכונה נעשה בעבודה מאומצת. ימים ולילות עבדנו על השכונה. היינו צריכים להיפגש עם מנהלי האגפים כדי לטפח ולפתוח גנים ציבוריים לילדים, כדי שיהיה לילדים איפה לשחק. אתה צריך להילחם על כל דבר ודבר. אתה צריך להביא מגלשה, ואתה צריך להביא נדנדה, ואתה צריך לשים גני ילדים בכל מיני מקומות שאנשים מתלוננים שאין גני ילדים. ריבוד כבישים, מדרכות, הקמת בתי כנסת, הקמת מועדונים. כל הדברים האלה, כל מה שעכשיו אני מספר לך, אלה דברים שנעשו ביזע ועמל של שנים רבות. לכן אני אומר, נכון שהחרדים הגיעו והיו בחירות והם נבחרו להנהלה, אבל חבר'ה, תבינו, אנחנו רוצים להמשיך בתנופת העשייה, לא רוצים לדרוך במקום. אנחנו לא מסתכלים רק על האינטרסים של אותה אוכלוסייה שהגיעה. יש עוד אוכלוסייה נוספת פה, יש עוד אנשים פה שהם רוצים שהבריכה תמשיך לפעול, והם רוצים שהמועדונים ימשיכו לפעול, ושתהיה תרבות כמו שהיה פעם, ערב בוכרי, ערב גרוזיני, ערב אתיופי, או להקת מחול, או ערב תוכניות בידור של ערב יום העצמאות, היו במות, היו זיקוקים, אנשים נהנו, עניינים. בשביל תרבות אנחנו רוצים לעשות חגיגות, רוצים ליהנות כל פעם שיהיה איזשהו אירוע משמח, משהו. אולי זה לא מתאים לכם, אני עכשיו אומר לחרדים, אולי זה לא מתאים לכם, אוקיי? בואו נשב ביחד, ניקח משהו שמתאים גם לכם וגם לאחרים, ונעשה אותו.